שלום חברים, והיום יש לנו סרטון ממש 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 מיוחד. נעשה אותו בשתי חלקים. אז הזמנתי ביצים מיוחדות מאיטליה, יצא להם לכבוד חג הפסחה. פשוט ענקיות. זו הקטנה של 20 גרם. זה 220 גרם, כבר פתחנו ביצה לא כזו, אבל של 220 גרם בעבר. ואלה 320 גרם. את הגדולות אנחנו נפתח בסרטון הבא. עכשיו לשם השוואה, זה המאה גרם שמוכרים אצלנו בסופר. שליש אפילו. אפילו לא שליש ממנה. היא ענקית, פעם ראשונה בחיים שאני פותח דבר כזה ואני ממש ממש מתרגש. ואני פשוט אתחיל. אז כמו שאמרתי, את הגדולות אני אפתח בסרטון הבא. וזה הסרטון בהמשכים. יצא מלא מלא סטים, ואני ממש התלבטתי מה לקנות. בסופו של דבר אלה נבחרו. יצא לשבור את הקרח, יצא פוקימון, שיש לי את הסט המלא, ואנחנו נעשה סרטון גם שלו. נעשה סרטון על הפרסים שלהם. גם מרגש, פעם ראשונה שיוצא פוקימון. כמו שאתם רואים, מגיע במין טבעת כזאת, עם כתוב תגר 220. וזה ממש כמו סוכריה. פעם ראשונה שאני פותח את זה. תמיד ראיתי תמונות של אנשים שפותחים את זה. נתן לי פסחה. נתן לי כתוב קינדר. כמו שאמרתי, הזמנתי את המנטליה. אני מפיש בה אותו. זה הגיע במשלוח, זה מגיע במין כוס כזו לעמית הקינדר, והיא נשבעה עם החלק השני של הביצה. אז זה ממש כמו 220 גרם שיש לנו בארץ. כתוב פה קינדר, והביצה, אנחנו מכירים את הגודל שלה. ויצא לנו סינדרלה. אז בחול, שלא כמו אצלנו, הם מגיעים עם דף נוסף, כתוב על המספר, זה המספר של כל הקינדרים שיצאו. וואו, הסינדרלה ממש ענקית. האמת שיש ממש יפות, וסינדרלה כבר הייתה שנה שעברה, אבל אנחנו לא קיימים שנה שעברה, אז לא ממש אכפת לי, כל דבר יהיה חדש. ממש גדולה. כמו שאתם רואים, יש לה קיר קרה. לאט. ולא ציפיתי לגודל כזה. התמונות שאני תמיד רואה, אז רואים שזה גדול, אבל במציאות זה פשוט ענק.
תקשיבו, זה פשוט יפה. זה הכרכרה של סינדרלה. וואי, איזה יופי. ממש פשוט אותי טוב, אני לא יכול להתאפק. נפתח את השני. אותו דבר, זה מגיע עם שרשרת. נראה לי ממש ממש יקר להביא את זה לארץ. מה זה שווה את זה? כל מה שכפי אותן אני אעלה בפסח. אני אגיד נפתור לנו וזו נפתור לנו כל יחד איתו. כל המשלוח מאיטליה, אנחנו נסלח לה. ועוד סינדרלה. איזה באסה. לא מאמין, מתוך סט של 5 יצא לנו כפול. זה מה שיצא לנו. יש את אריאל בסט הזה, את רפונזל, את בל ואת שלגיה. יצא לנו כפול. אני לא מאמין. טוב, לא נורא. אבל זה ממש יפה. וזהו זה חברים, תודה רבה שצפיתם, אם אהבתם תעשו לייק ותגיבו, אשמח גם אם תעשו סאב, יום טוב.